אנחנו משחקים בפופי פלייטיים, כן, וולקאם. אוקיי, הגי, אוקיי, מה יש פה? בוא נראה. תראי מה יש פה, לא אשכח שהוא משבלק תפו את הפעמון, זה הכי חשוב. מה זה פה? זה דינוזאור. אוקיי, בוא ניכנס, תראה מה זה פה. יש פה רכבת למעלה, מה זה? אוקיי. אוקיי, צצים, אוקיי, כל מיני דברים כאלה, סבבה. אוקיי. יש פה גם את החדר הזה, אוקיי, מקום נחמד בסך הכל. מה זה בובה? אוקיי, מה זה פה? אוקיי, צריך להכניס פה צבעים. זה אולי? לא. אולי זה, זה, זה. אוקיי, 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 סבבה. מה זה פה? אמ, צריכים קלטת נראה לי. הנה פה. מה זה? איפה אוקיי, אוקיי, מה זה פה? סיימתי את זה, איזה קטע. מה זה? יופי. יופי, אוקיי. הגי, תן כיף. כיף, כיף. בוא נעשה את זה. אוי, לא. מה? לא. מפתח. עכשיו? יופי. אוקיי, בואו ניכנס. מי זאתי? זה לא הגי, זה הגי כבת. אוקיי. מה יש פה? אוקיי. חשמל. זה טוב. בואו נעשה את זה. מה עוד, איפה עוד? או, פה, או. הוא נעלם. זה לא טוב. זה לא טוב, הוא נעלם. זה לא טוב לנו. אוקיי, בואו ניכנס לפה. אוקיי, אני חייב כאילו. בוא נלך. מה זה? שיהיו בריאים. הגיק בניי. אוקיי, אוקיי. צריכים לשים פה גם קלטת. אין פה קלטת. אוקיי, בוא נעלה למעלה. אוקיי. מה זה? צריכים כאילו. אוקיי, הבנתי. טוב, אז מצאתי את הכל, אז בוא נשים פה, ופה, ו... אוקיי, בוא נראה. אוקיי, זה, לוקח, אוקיי, הנה, זה כפפה. אוקיי, הנה. יש לי שתי כפפות. אחד פה, אחד פה. אוקיי, יופי. אוקיי, בוא נמשיך. אמ, אוקיי, לא פה. אוקיי, פה. לא. רגע. או, או, אוקיי, מה קורה פה? אוקיי, אני עולה למעלה. אוקיי, אמור להיות איזה משהו? או, אוקיי, זה צעצועים. מה זה פה? עוד. עכשיו עוד אחד יהיה? אוקיי, עוד אחד. אוקיי, אוקיי, מה זה פה? זה... צריך כאילו להפעיל את זה?
אוקיי, בוא נעלה למעלה ונראה. בוא נעלה ככה בציל. נבהלתי, נבהלתי, מה זה היה? אוקיי, יש פה את זה, וצריך פה, הנה פה. אוקיי, ככה, ככה. רגע, לא צריך לעשות ככה, צריך לעשות ככה, נכון? או ככה. לא, זה לא טוב, זה לא טוב. צריך ככה, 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 ככה. תראו, אני מומחה בזה, תראו, תראו. עכשיו אני מצליח את זה בציל. מצליח את זה, ככה, קלות. הצלחתי, נכון? הצלחתי? אני מפחד ליפול ואז אחרי זה יהיה גיים אובר. אם יש את זה במשחק אם אתה נופל. וירד למטה פשוט. אוקיי, ככה. אוקיי, עכשיו צריך כאילו להפעיל ככה. מה? מה? אני הפעלתי את זה. אוקיי, הנה, זה עובד, זה עובד. אוקיי, אוקיי. ככה, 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 וככה. ראיתם מה זה? אני מומחה בזה, מומחה. אני חושב שזה הסרטון הראשון שלי בערוץ. מעניין איך אני אתקדם בהמשך. אוקיי, אוקיי, הנה עכשיו אמור להיות. בוא נראה. ו... נו, נו, תורו, תורו. או... זה צבע את זה. זה חתול, לא? זה חתול דבורה. חתול דבורה? מה דבורה? כאילו זה אמור לפתוח את זה, כאילו אם אתה שם את הצעצוע הזה. nobody leave. גם לי פה יש את הגי, לפי דעתי. אוקיי, הנה הצעצוע שלנו. הנה הוא, כזה. הוא עובר. הנה הוא. הנה הוא. הנה הצעצוע. הנה הוא. הנה אתה. זה מטורף. בוא נלך. אוקיי. אוקיי. אוקיי, הגי. אני לא רוצה. בוא נברח. נברח, ככה, ציל. מה זה, איך הוא הגיע לשם? איך הוא הצליח? איזה מוכשר אתה, איזה מוכשר, מוכשר, מוכשר. כן, כן, אתה מוכשר, אתה מוכשר, אתה מוכשר. צריכים, אתה יכול לרחם עליי, אתה יודע את זה, אתה יכול לרחם עליי. וזהו. תרחם עליי. אדוני הצעיר, תרחם עליי. תרחם עליי. לא, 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 לא. זה עשה לי התקף. מה זה? מה? איך לא הצלחתי? לא מאמין. איך לא הצלחתי? הגי, הגי, איך לא הצלחתי אותך? איך? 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 ככה, אוקיי. מפלצת פה, הגי פה.
לא, הגי, לא, דונט. אתה מת עליי, נכון? אתה מת עליי. אתה אוהב אותי. אתה אוהב אותי כל כך. אתה שרוף עליי. איך? נו. למה הולך כזה איטי? הוא יכול לתפוס אותי, הוא יכול לתפוס אותי, הוא יכול לתפוס אותי, הוא יכול לתפוס אותי. הנה אתה. מה אני רואה? No, run. אוקיי, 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 אוקיי. או, אורות, זה מגניב. פה, פה, אור, פה, אור, פה, אור, פה, אור. מגניב. אהבתי. אוקיי, בוא נלך ככה. אוקיי, בוא נפתח פה את הדלת. זה בובה. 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 היי. בובה. בובה. אז כאילו עכשיו נגמר המשחק. כן, נגמר הצ'פטר. אוקיי, אז אם אהבתם, אז ככה תשמעו לסבלק את הפעמון ונתראה בסרטון הבא, אז יאללה, ביי.